אומר אורחות צדיקים, אמר החכם, אם תרצה שישנא אותך חברך, תבקרהו תמיד. אם אתה רוצה לרחוש לעצמך שונא, תבקר את החבר שלך כל הזמן. אתה רוצה שאשתך תשנא אותך, כל היום תבקר אותה. אתה רוצה שאבא שלך ושלום, אמא שלך ישנאו אותך, כל היום תגיד להם במה הם לא בסדר. תראה איך אתה רוחש לעצמך, נהיה צונא. ביקורת זה דבר שצריך לעשות בחוכמה. אם אתה רוצה להגיד לבן אדם משהו, תחשוב לפני שאתה אומר. אם אתה רוצה לבוא ולבקר מישהו, תחשוב לפני מה אתה אומר לו. אם אתה רוצה לבוא להגיד לו במה הוא טועה, חכה רגע, אל תגיד לו, תחשוב. אם אני אגיד לו, זה יועיל? אם אני אגיד לו, הוא בכלל ישמע לי? אחד הדברים הכי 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 קשים שבן אדם יכול להכיל אותם, זה ביקורת. ביקורת זה הדבר הכי קשה שבן אדם יכול לקבל, תוכחה. דבר שאתה בא להוכיח בן אדם ולבקר אותו, תדע לך, אם לא עשית את זה נכון, צפה לפגיעה. כמו שיש מצווה לומר דבר הנשמע, יש מצווה לא לומר דבר שלא נשמע. אם אתה חושב שאתה הולך עכשיו להוכיח מישהו והוא ישמע לך, תגיד לו. אבל אם לא, אל תגיד לו. מה, אבל רבנו, יש מצווה. הוכח תוכיח את עמיתך. אומרת הגמרא, מהי עמיתך? עמיתך למצוות. אתה עכשיו יכול להוכיח מישהו שהוא לא דווקא חבר שלך, שהוא מישהו שהוא מחלל שבת. חד חד ושלום. אתה יכול לבוא עכשיו להוכיח לו, שבת היום, שבת היום. הוא יבעט בך. הוא יגיד לך, לך מפה. הוא יגיד לך, תעוף לי מעיניים. למה? אומרת הגמרא, הוכח, תוכיח את מי? את עמיתך. וראיתי במפרשים שגם בעמיתך צריך להיזהר. למה? ברגע אחד אתה רוכש אותו בתור לא שונא. האמא של השונאים. הוא יכול לעשות לך דברים מאוד רעים. הוא יכול מיום אחד להיות מהאוהב שלך לבן אדם הכי שונא שלך. למה יש הלכה רווחת היום? אהבה והשנאה, ההבדל ביניהם, מה זה? כחוט, כחוט השערה. ברגע אחד בן אדם שאתה אוהב אותו, ברגע אחד יכול גם לשנוא אותו. למה? לפעמים הפגיעה בבן אדם שאתה אוהב אותו והוא פגע בך, הפגיעה הזאת יכולה מיד להפוך למידת השנאה. מיד, למה? כי כל כך נפגעת ממנו, כי מה הוא... אתה אוהב אותו, ואם אתה אוהב אותו והוא פגע בך, זה יכול להפוך למידת השנאה לרגע אחד, בשנייה אחת.